wake up. Today's gonna be a good day. היי אנשים, מה קורה? זה ניקיטה וזאת מיכל. ואנחנו הפיג'מות. סתם. זה ולוג שניקיטה מאוד חיכה לו. באמת שכן. כי זה בשבילו. תודה. כן, יש לנו ספונסר לוולוג הזה, שיאין. תודה רבה לשיאין על שיתוף הפעולה בוולוג הזה. אני אומרת בוא לא נבזבז יותר מדי זמן, כי יאללה, אם כבר ניקיטה ביום חופש מהעבודה, שאגב זה לא קורה הרבה מאז שהוא התחיל עבודה חדשה, אני בקושי רואה אותך. האמת שכן, הרבה פעמים אני חוזר כבר בלילה והולכים לישון פשוט. גם פספסנו קצת פרקים בפודקאסט. יא, נכון. בלי חפירות מיותרות, let's get started. Let's get it started. It's getting started. In here. וואפלה, אתה עובד? יש כן? די. מזל שהשליח הביא את זה, כן? כאילו, השליח הביא את זה ופשוט גררתי עם הרגל על הרצפה, אז לא בדקתי אם זה כבד או לא. וואי, בדיוק ישנתי כשקיבלתי את החבילה הזאת ושמעתי את החבילה נגררת על הרצפה. באמת? אז ניקיטה בטח התלהב, אמר, זה בשבילי. לא, אמרתי, יו, איזה רעש. אופסי. האמת שכבר עשינו כמה סרטונים כאלה בעבר? שאת בוחרת לי בגדים? כן. היו כמה, כן. כן. שניים נראה לי. כמה אתה בחרת לי? נראה לי רק פעם אחת. כן, פעם אחת. כן, אני לא סומכת עליו. אני לא חושבת שאתה תדע לדייק את מה שאני רוצה, ואני לא רוצה בסוף, אתה יודע, סתם כאילו לא להשתמש בבגד. גם בגלל עניין המינימליזם, וגם כאילו אני מן הסתם תורמת בגדים שאני לא רוצה, אבל אתה יודע, בכל זאת כואב לי כאילו סתם לבזבז בגד. אז הפעם ניקיטה שמח עליי, שאני אבחר לו כל מיני בגדים לחורף ולסתיו, שמתקרב אלינו. אנחנו כביכול לפי לא אחרי שנקבע בסתיו, אבל עם החום שיש בחוץ זה כאילו קיץ. למרות שהתחיל להיות ממש קר לאחרונה. התחיל בערב להיות קריר. כן. אם אתה לא אוהב משהו, תגיד. אוקיי. כאילו זה לא מעליב אותי. טוב, בסדר. כי אני גם צריכה לדעת, כי אולי פעם הבאה אני אוכל לכוון יותר טוב. גם מן הסתם, דעה כנה לגמרי, בגד שלו טוב, הוא יגיד שלו טוב. אני אראה בגד, אתה תדרג אותו, וגם אתם בתגובות תדרגו אותו. הדירוג יהיה מ-1 עד 10. בוא נתחיל. יאללה, התחלנו. אז יש לנו, אופלה, זה כזה מכופתרת, אבל היא קצרה. זה סט, זה מגיע עם המכנסיים הקצרים האלו. רוצה למדוד? כן. כן, יאללה. בטח. אני אתן לזה 7 מתוך 10. אולי תכניס את זה? כן, בדיוק. אבל לא נראה לי, אוי, לא. בפנים זה לא... הייתי לובש את זה בנפרד, לא כסט. חולצה יותר אהבתי ממכנסיים. אני מבסוטה משני דברים. כן. אחד, זה לא שקוף. שתיים, זה במידה שלך. נכון. כאילו קלעתי בול. אני ממש חששתי מהעניין של המידות. מזכיר לי קצת חולצות של ספארי כזה. כן, נכון, כמו המדריכי שלך. כן, אני גם צריך כובע כזה, כמו של ספארי, נכון. וזהו. אגב, נזכרתי שהם הביאו לי קוד קופון חדש, זה יופיע לכם ממש כאן. הוא גם מקנה לכם 15% הנחה, וזה משתלם לכם עד 500 שקלים. מ-500 שקלים ומעלה, כמו שאני תמיד אומרת, עדיף לכם קודים הרבה יותר גבוהים. אני אשים לכם כמובן בתיבת מידע למטה, גם את הקוד קופון, וגם את כל הכישורים לכל הפריטים שאנחנו הולכים להראות לכם עכשיו. טאנה, טאנה. עכשיו תעצום עיניים. רגע לא להציץ. ואפקח. עם דובי. כן. יפה. אני אסביר קצת את התגובה אולי מוזרה שלי. יש לי כבר ג'קט ג'ינס שחור משיין מהפעמים הקודמות. אוי, לא זכרתי. אבל לא נורא, זה עם דובי. כן. שלי בלי דובי. זה כאילו חשבתי כזה business in the front. And party in the back. הבנת? עמידה לדעתי, זה יכול להיות יותר מגניב אם זה היה טיפה יותר גדול עליך. קצת אוברסייז? זה ממש בול כאילו. כן, זה בול במידה שלו. אני אישית פשוט יותר אוהבת כשזה אוברסייז. הוא היה מאחורה מגניב. אחלה ג'קט. כמה היית מדרג? 9 מתוך 10. וואלה. בהחלט. מושמוש. הסתכלתי על זה ואמרתי, וואי, למה יש לי הרגשה שניקיטה יאהב את הסטייל? אוי, איזה בסה, זה ממש דק. אגב, כל הבגדים שבחרתי לך מכותנה. כאילו, לפחות ממה שבדקתי. כותנה הכי טוב, שתדעו אם אתם רוצים, תכתבו שם 100% כותנה, וככה תמצאו את כל הבגדים בחיפוש. אתה לא אוהב? לא, זה 4 מתוך 10.
סורי. יואו, בראש שלי זה היה כזה, יואו, ניקיטה התלהב. פשוט כובע קפוצ'ון עם קולצה מכופתרת, זה לא, זה לא. אם אתה לא אוהב, אני אקח לעצמי. אולי בחרתי את זה לי, מי יודע. עכשיו שאני רואה את זה עליך, זה פחות מחמיא, תסתובב. כן, כן. בהתחלה כשראיתי את החולצה הזאת בסקית, ראיתי את הצבעים, ראיתי שזה מכופתרת. אמרתי, פגז. אז ראיתי את השרוך, אמרתי, למה לחולצה מכופתרת יש שרוך? התחלתי לפחד, ואז הבנתי שזה זה. Thank you next! זה אני כבר רואה שהולך להיות טוב. אני יודעת, אני רוצה שאתה צום עיניים. אני רק רוצה שתתלהבו ביחד איתי. קבל! וואו, טום וג'רי! כן! זה מגניב. קבל את המאחורה. נכון מגניב? כן. אני כאילו רואה את עצמי לוקחת לך את זה. הבד נעים בטירוף. וואי, זה בול הסטייל שלך. הבד הוא כזה דק. כן. הוא דק יחסית. זה לא שקוף. חולצה יפה. תגידו לי אם אתם גם חושבים ככה, שמתי לב שלנתנאל מהאח הגדול ולניקיטה יש את אותו סטייל. כאילו שניהם הולכים עם מכנסיים קצרים, כזה עד הברך, וחולצה אוברסייז. ותמיד אתם לובשים את אותו, כאילו, את אותם צבעים, אותו סגנון. שמי, עם גרביים. אני שם 8, אני שם 6, אני שם 4. פלחיות, ביצים, ביצים שלי, שימי במבה. ואז במקום נתנאל זה יהיה ניקית אל, אל, אל. טוב, גם כאן יש לנו לבן. לא דירקתי את החולצה הזאת. זאת חולצה היא 7 מתוך 10 הייתי נותן לה. 7 כי אני פחות אוהבת פסים. לא נראה לי, אמרתי לך את זה לפני שבחר. לא ידעתי. אני החלטתי בפעמים האחרונות פחות ללכת על הפסים, יותר על או תפירה כזאת או בלי כלום. וואי, חבל שלא אמרת אבל, לי. אבל לא, זה בסופו של דבר אחלה. פשוט את פסים הם שורדים פחות זמן. כי בחרתי עוד את פסים. טוב, זה ילך אליי. לא נורא. טוב, גם זה את פס. כן, גם זה את פס. רשום כאן פוזיטיב, חיובי. תמיד להישאר חיוביים. טוב, האמת שזה כמו הקודם. קצת בנאלי. סורי, כאילו לא בקטע מעליב. אז החולצה הזאת מקבלת גם 7, בסדר. החולצה אותה חולצה, פשוט תדפס אחר. לא נורא, בסוף זה יהפוך למיכל בוחרת לעצמה בגדים, וסתם אומרת שזה לניקיטה. פתאום הפריט הבא יהיה עקבים מידה 36, ואז כזה ניקיטה, איך אהבת? מאוד, כן. טוב, אולי אני אלבש לך. אבל אני לא נועלת עקבים. כן, אבל זה היה בשביל דוגמה חזקה יותר. טוב, זה ידעתי שתאהב. זה אני כבר אוהב. 10 מתוך 10. ראיתי גרביים חמודות של בני. פג סיני. מקסים. וואו, איזה יופי. ניקיטה היה צריך עוד גרביים. יש כאן פשוט סט עם 5 זוגות גרביים. כן. למה רשום פלנט? חיפשו מה לרשום, רשמו פלנט. אני לא בטוח אם בכלל צריך לרשום משהו על הגרביים, כאילו מי קורא משהו על הגרביים. כאן רשום וואט. גרביים סופר נעימות. 10 מתוך 10. אוי. במציאות זה נראה לא משהו. בתמונה זה נראה צבע יותר, פחות זוהר. רשום כאן nowhere. לאן אתה הולך? כאילו שום מקום. nowhere. זה בכלל לא oversize אפילו. לא, זה עולה עליך בול כזה. ניקיטה אוהב oversize, שזה טיפה יותר גדול עליו. אני גם האמת, בחרתי בצבע הזה בגלל העיניים שלך, כי זה ממש מבליט לך את העיניים הכחולות. לא יודע, לא אוהב את עצמי ככה. טוב, אולי אני אקח את זה לעצמי. בגדול החולצה 6 מתוך 10. עוד משהו שחשוב שיהיה לך בחורף. מה שהולך לקרות עכשיו, אני לא רוצה לראות תגובות. אל תפתח מטריה בבית, זה מזל רע! אין מזל. אימא, אני כבר פתחתי מטריה בבלוג הקודם של שין. האמת, מטריה גדולה יחסית. כן. לענבל, אחותי, היא בחרה כזאת, רק בצבע הצהוב. אהבתי שבפנים זה אדום, זה כזה מיוחד. כמה אתה מדרג? 9 מתוך 10. הדבר הבא, אוף, זה ממש מגניב, אבל זה לא יהיה אוברסייז לדעתי. לא, לא יהיה אוברסייז. וואי, בתמונה זה נראה ממש טוב. אני כבר רואה שאתה הולך להשתמש בזה בתור פיג'אמה. כמה היית מדרג? 5. בד כאילו, אני לא ממש... הבד כזה... מה הפן? הכיתוב כאן תפור. כן, זה דווקא טוב. הייתי בטוחה זה אדפס, איזה קטע. הדבר הבא. זה ג'קט. כחול כהה בגלל העיניים שלך.
אני ממש אוהבת את זה עליך. אמא, תעשה לי ילד. נראה טוב, אני אוהב. אני אתן לזה 8. יש שני דברים שאני מסתכל עליהם תמיד שבפנים, בתוך השרבולים, לא יהיה ככה. כזה ניילוני. נכון, שיהיה כאילו בד שהוא לא כזה. מה שכן אהבתי שיש לזה כיסים. בגלל זה כאילו אמרתי, לכל דבר שיש כיסים, זה כבר נותן לזה אקסטרה נקודות. זה נכון. על מה עוד הורדת? על זה שאין כאילו תמונה שלי. נכון. נכון, זה גם אני חשבתי שזה מאוד חסר. בכל הבגדים. כן. כל הבגדים לא יכולים להגיע ל-10 מתוך 10 אם אין תמונה של מיכל, או שזה לא מרץ של מיכל. אגב, את המרץ... אתם יכולים להגיד לנו, מה הקישור בתמונת מידע? איזה קידום יפה. אני רק רוצה שתראו איך ניקיטה מתעלל בדובי. דובי הוא המתלה שלנו. מסכן. על הדוגמה זה נראה וואו. בד טוב, אני אהבתי. זה עבה. וואי, זה נראה לך פצצה. הדוגמן משקשק. אני נותן לזה 8. יושב טוב, כיתוב מוזר. למה הוא פה, עדיף שלא היה. מה שכן הוא תפור. וואו, זה נעים, תיגע בזה. נכון, זה עבה נורא. אמרת לי שאתה רוצה מכנסיים עם גומי למטה? כן. אז בגלל זה בחרתי בזה. זה פשוט ענק עליו. אני הייתי צריך להיות גובה 2.5 מטר, כאילו... וואו, אני... זה סופר ארוך. זה משהו מצחיק. טוב, תלבש את זה בבית, מה? חד משמעית. אני אדרג את זה... 6. מהמם. אבל המכנס כיפי, אני כאילו יושב וכיף לי. כן, זה מחמם. זה נעים גם מבפנים וגם מבחוץ, וזה כזה נותן לי הרגשה של חורף כיפי כזה. מתעוררים בחורף בבוקר, באיזה יום שבת, מכינים איזה קפה. בקיצור, אתה הולך ללבוש את זה הרבה בוולוגמס. כן. וואי, וולוגמס. וואי, וואי. זה לא רחוק. האמת שכן, זה כבר מתקרב צעדי ענק. אמא, התחלתי לחשוב על זה. אני זוכרת שאתה אוהב דברים בסגנון הזה, שזה כזה מגניב? זה בומבר, מה שנקרא. בומבר ג'קט? כן. מבפנים זה מחמם. מבפנים זה יותר מחמם, כן. כן, וואו, יש לך כיסים מבפנים. איזה מגניב, אתה תלך... וואי, אתה נראה ככה כמו נהג מרוצים. אתה נראה בזה חתיך. כאילו, תכלס גם בלי זה. תודה. נותן לך וייב כזה של איזה גנגסטר מגניב שבא לעשות ראפ. תני לי ביט, תני לי ביט. אני ניקיטה ואני לא מנקה, אני רק מנקה כספים. אהבתי. אני ניקיטה ולא, אני לא ניקיתי שום דבר. ניקיטה? כן, ניקיטה. ניקיטה את החדר? סטגדיש! הג'קט שלבשתי מקודם זה 8. את אוהבת טיידאי, אה? אני כבר לא אוהבת טיידאי. זה מפצחי אגוזים כביכול. כן, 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 אני מכירה את זה. יאללה, תפשט. הנה הפיג'מה החדשה שלך. טוב, זה מאוד גם קיץ. זה גם מרגיש לי ש... יותר חמוד כזה? יותר חמוד, כן. עכשיו, מה, אתה לא חמוד? זהו, אני גם ככה חמוד. מה, צריך לצעוק את זה גם בעד. מה שכן, בחרתי את הטיידאי הכחול בגלל העיניים הכחולות. אני כאילו כל הזמן מדגישה את זה. אבל הסיבה שאני בוחרת לו כחול זה רק בגלל זה. זה לא כי ניקיטה הצבע האהוב עליו זה כחול. רגע, אני זוכרת, אתה אוהב כתום או ירוק? כן, אני אוהב צבע ירוק בבגדים. כתום אני סתם אוהב כי זה צבע יפה, אבל בדרך כלל לא בבגדים. ואתה אוהב צבע מיכל. זה הצבע הכי טוב. נכון. בהכל. אני אוהב צבע ניקיטה. זה כאילו אמור להיות קיצ'י? נכון. על המשפט הזה? כן, זה היה די קיצ'י. איכסוש. מוזמנים להגיד איכסוש בתגובות. רוצה? אני אתן לך את הכבוד. כמובן, אם אתם אוהבים את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייב, להפעיל את הפעמון, להירשם לערוץ אם אתם עדיין לא, ואם הגעתם עד לפה, תגיבו אפרסק. אתה רוצה אפרסק? האמת שכן, ראיתי אפרסקים היום בסופר, אבל הם היו כמו אבן. אני לא אוהב לקנות אפרסקים כמו אבן. כן, צריך לתת להם זמן. אבל כשאני נותן להם זמן, אז אני שוכח מהם, ואז הם מתרכבים לי. אני אהבתי את זה על הדוגמן. הם גם עושים להם פוטושופ. ודאי. תקשיב, אני באלה מכמה שעושים עליהם. גם על הדוגמניות וגם על הדוגמנים עושים שם פוטושופ, רק שתדעו. גם על הבגדים עצמם, לא רק על הגוף שלהם. כן, גם מצלמים את זה מאוד ספציפי. זה לא בעיה של רק שאם כולם עושים פוטושופ לדוגמניות. לא,
ברור, אבל כאילו, אני ככה לא יודעת אם זה באמת כמו שזה נראה או לא, אתה מבין? כן, אבל את אמרת לי, תסתכל על התמונות שבתגובות. נכון, תמיד. נכון. החולצה הזאת אני מדרג 6. וכמה אתה מדרג את החולצה שמתחתיך? וואלה, מדרג אותה 9. וואי! אהבתי, בדנאים. יש בזה קטע מאוד מיוחד, זה כזה קצת פנסי אולי. סופר אלגנט כזה. אגב, זה מהקולקציה שיש להם של דייזי. זה סוג של אופנה קוריאנית כזאת, אם אני לא טועה. אולי אני אלבש את זה גם? זה יכולה של ראש, אין שום בעיה. יאללה. אני אומר. 6/10, 7/10. זאת החולצה מקדימה, זאת החולצה מאחורה, אתה לא אוהב את פס, מה לעשות, רק עכשיו אני יודעת. זה את פס חמוד. רשום איזה מונלייט, תמדוד שתי שניות, בום. קדימה, פתח שעון! שעון מפקדת! 5 שניות אתה לובש את זה! מאחורה זה נראה יפה, אבל מקדימה זה נראה כזה מאפן. זה כזה יותר בסגנון של פיג'אמה. כמה אתה מדרג? 6. איזה בעשה שאני לא כל כך דייקתי בהול הזה. למדוד. בתמונה זה היה נראה כמו איזה ג'ינס, אבל לא, זה כאילו בד... פוטר. אם היה צבע אחר אולי היה יותר טוב. אני מדרג את זה 7/10. נכון, היה את הכחול כהה. אהה. אז לקחתי לך גם כזה בלבן. זה אותו בד, רק צבע אחר. אני רוצה שתמדוד גם מכנסיים. זה מכנסי פוטר כאלה. אני מקווה שזה ראה טוב. חולצה אש, זה הולך להיות 8, ומכנסיים זה הולך להיות 5. אני יודעת שאמרת לי לא לבחור לך ג'ינס, ותמדוד גם את המכופתרת הזאת. אני בהחלט לא עשיתי כאן שילוב וואו. אני נראה קאובוי, נכון? בטקסס, ככה הם מסתובבים. רגע, אולי אני אביא לך כובע. אומייגאד, יואו, זה יכול להיראות פיפי. כובע של מיכל הסנוביץ. ייהה! אתה יודע כמו מי אתה נראה? צעצוע של סיפור. הדמות הראשית. וודי. וודי, כן! אז מה דעתך על החולצה המכופתרת? לא אהבת. לא מאה, 6. ג'ינס, בהתחלה, כשרק הוצאת אותו, אמרתי, יו, הצבע קצת too much. ברגע שלבשתי אותם, אני קודם כל ציינתי לטובה שהאורך הוא לא כרגיל... אורך 2 מטר, אלא אורך שאני יכול לא ללכת לתופרת. עוד יתרון, שזה ג'ינס נמתח. אז הג'ינס הוא מקבל 8. נשארו לנו עוד 2 מכנסיים. זה פוטר כזה. אני אוהב את המכנסיים, די דקים גם כן. אני כן צריך כנראה, אם זה יהיה חורף, לשים משהו במתחת. 7/10. אחרון חביב שנסע לתל אביב. זה ג'וגר ג'ינס. האמת, 10/10. יאה, אתה יודע מה אומרים? מה אומרים? השיר שלנו. החברות שלי. 10/10. אז די לחיות בסרט 10/10. וואו, איזה כיף. מתי זה השיר שלנו אבל? כל שיר ש... כאילו... כל שיר שקיים הוא שיר שלנו, נכון. לא, כל ולוג שאני עושה דירוגים, יש בזה 10/10. צריכים להמציא שירים ל9/10, 8/10, זה כזה היא סבבה והכל, אבל 8/10. יש לה הכל, אבל היא לא 10/10. זהו, אין לך יותר שום דבר. זהו, את לוקחת את הכל? לא, זה שלך. אל תדאג, אני אגנוב קצת, אלבש לך דברים, כמו שאתה יודע. אופסי באופסי. בהצלחה. תודה. כי חברים, תראו את הבלגן המרנין חושים שיש כאן, ועל הרצפה, כל הבגדים שלו. המתנה האמיתית היא הניקיון, ניקיטה. סטגדיש. איך היו הבחירות שלי? האם הייתי טובה, פחות? היו פאשלות, היו גם בחירות טובות מאוד. קצת לא יותר מדי חורף וסתיו, כאילו היו פה הרבה חולצות שהן קצרות, אז אני לא ממש הבנתי. נכון, די נפלתי בזה. אבל לסיכום היה טוב, כאילו אני מרוצה, תודה על הבגדים. היית רוצה שוב שאני אבחר לך? כנראה שכן. לא בטוח. אבל התעטשת, זה אומר שזה נכון. הייתי צריך להגיד משהו ואז להתעטש. עדכון, השעה כבר 7:12. הגעתי לקניון. תראו מכאן, היי קווין. אני הולכת להפתיע את חברה שלי. היי אוי, אומייגאד.
הצלחתי להעביר אותך? אני רואה אותך בקופה. כן, בטח. בסוף הבאתי אותה, לא אותך. אני חושבת שאני בכלל אומרת אותך. יו. יו. ראית? היי, מה קורה? זה לא מצחיק. תגידו היי. יו. היי. אם אתם זוכרים את לובה מהוולוגים של מיטל. עוד מפי הוולוג החדש מארצות הברית. באמת? די. שומעים שם? כן, נכון, נכון. אומייגאד. לא ידעתי שאת כאן עכשיו. ידעתי שאת עובדת כאן. הגענו. אנחנו כמעט באולם ריק. לקחנו קולה ופופקורן ונאצ'וס. הסרט מתחיל. אנחנו פה עם אננס. שלום, ידבקת את המדבקה הזאת? אני ידבקתי את המדבקה. די! היא עכשיו בהפסקת... הפסקה. אני עושה פה פשוט ביקורות לסרטים. ברור. בדוק. אנחנו רואים את הסרט ההזמנה, שכרגע זה לא כזה מפחיד. לא ממומן. כן, בואו תדחפו. איך הסרט מפחיד אתכם? אותם, אותי לא. אני ממש אוהבת סרטי אימה, אבל כרגע זה חצי קלאץ' כזה. זהו, זה כאילו לא הגיע עדיין לשיא. כל הזמן תופסות לי בעל וכבר אין לי... הן מפחידות אותך? אני מה זה מפחדת שהוא פתאום יעשה לי כזה בו, ואז אני אצרח. אם אני אעשה לך בו, אני גם אצרח. הן שרות את מאוורר אנושי. אהלן, שלום, פואנטה. וגם איפה אתם יכולים אותם ביוטיוב? למטה. סיימנו את הסרט. או, איזה תאורה. השעה כבר... לא, בוא תהיה איתי, מה? אתה לא התאורן שלי. 10 ועוד מעט ו-20. יותר מדי מאוחר. למה אני עושה בחוץ? האמת שהיה סרט טיל. היה ממש לא. אל תגזימי מטיל, הוא היה ממש נחמד. וואו, איזה חושך. טוב, צריך תאורה מזויפת. הנה, אני עושה על עצמי תאורה. שמאלה. הפלתי את הפלאפון. לא נורא, הוא נפל לי מהפעם. קיצר, אוי מה. אני אגיד לכם מה, הסרט לא היה מפחיד, הוא היה מותחן. ואנחנו ממליצים עליו, מ-1 עד 10 מדרגים 7. 7. כן, אם אתם אוהבים, תראו. וואי, זה מסנבר אותי. גם אותי. הגענו עכשיו לאיזושהי מסיבת משפיענים. טוב, נראה איך יהיה כאן. אימא, איזה מפחיד זה. תראה. יש כאן אוכל. Let's go. החבר'ה הטובים! מה קורה? יאה! איזה יפה זה! אנחנו הגענו לאכול. המסיבה בהתחלה הייתה מאפנה. זה היה כזה סביר מינוס. ובהמשך היה יותר כיף כשהגיעו יותר אנשים. מה שכן, כולם היו יותר מבוגרים מאיתנו באיזה 10-20 שנה. אז אמרנו, בוא נלך לאכול. אנחנו אוכלות לנו. הזמנתי המבוגר עם צ'יפס. ותיאבונוש! זוגבן! I'm a big fine, need time, and I'll soon be winning.